Minecraft Steve reference, Minecraft Steve! כן, כן. רגע, הם מתחילים? טוב, אז... רגע, הם מתחילו, זה נראה. כן, הם מתחילים עכשיו. עכשיו הם מתחילים. אוקיי, אוקיי. אוקיי, אוקיי, עכשיו הם רק נכנסו. בסדר, עדיין, אני לא עושה עכשיו את זה. כן. אוקיי. מה קורה סוג דשאח שיהיה בדם, אח שיהיה גיבור? מה קורה בואגי, גם אתה אח שיהיה גיבור? יש לכם דש מווייט סנייל. כן, דש ליובר. דש ליובר. דש ליובר, יש לך דש? טיפו, יש דש ליובר, דש פנסי, דש פסאי. פסאי עזב את הריג'ן. פסאי זהו. הוא הלך לגן עדן של סמש, לג'נסיס. כן, גן עדן של גיימרים. פסאי, בהצלחה ב-0-2 שאתה הולך לקבל. פסאי, בהצלחה. אמן, אמן. אחרי 0-2 של פסאי. לא, לא, פסאי ילך לפחות 2-2, אני מאמין בו. לא. בכל מקרה, כן. פשוט יהיה מעניין לראות איך... תשמע, אין לי מושג למה לצפות, אונסלי. גם לי לא, גם אני לא, זה כאילו... כי זה כאילו... אני אישית בכלל לא ראיתי את המשחק הזה, אז אני לא כל כך... כן, כאילו... זה מרגיש לי משהו מוזר כזה, לא? יש שתי דמויות עם יותר מדי קיל פאוור, זה מרגיש. כן! זה מרגיש שזה יהיה די אקספלוסיבי. כן, אבל מצד אחד כאילו דמות זונר, בערך זונר, מצד שני דמות שפשוט... להיכנס בו יהיה ופה פה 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 כן עושה את מה שלא טרי עושה כן טרי טרי הוא אמריקאי כן אוהב ללכת מכות לא אמריקאים זה יותר לראות באנשים בלי שום סיבה כאילו ללכת לחנות רובים השכונתית ולראות באנשים בלי שום סיבה בכל מקרה מתחילים כן זה לא בעד משק מתחילים עם הסיפור הוא מתחיל שמקס כן ברור שפוטש אותו אוי, הנה... מוצא את הדרך דש אתה קלאסי, סנייק תופס אותו עם הגרנייד, יפה הנה, עכשיו הוא מתחיל עם כל הגרנייד, ניקיטות זה נקרא קולד וור ליטרלי זה רוסיה נגד אמריקה עם הרבה פצצות, הרבה אש הם לא אוהבים את המשטר של פוטין סתם, לא ניכנס לזה עכשיו זה יהיה כאב ראש יותר מה... יותר מסמש הנה עכשיו כל האפ סמשים, אפ סמש לא נורא סיבה, אפ טילט עדיין לא הורג עדיין לא אבל טיפות עכשיו על יש אותם את הגור ועדיין לא הרג כן, ניסה לתפוס אותו עם הלש עתק אבל זה לא עבד אבל בינתיים זה נראה שלטיפות הולך די טוב, כאילו לא כזה הוא מת ראית איזה לצ'ראפ השתמש באפ סמש ואז אפ טילט וזה עשה ששילד פוק בעצם ועכשיו הוא הרג אדם להיפגע ג'אב עוד פעם אגנה את כל החומה הזאת שהוא עושה אחלה ספודות טיפות די מנסה לאתגר את הגיימפלן שלו עם הניוטרל בי של טרי שזה לא נראה כזה עובד בינתיים לא, כאילו הניוטרל בי של טרי לא נראה לי שכזה אפקטיבי במאג'אפ הזה במאג'אפ הזה לא, נגד זונרים אתה צריך להיכנס כן נגד סוורדים זה טוב כן נגד כאילו פשוט נגד כן. נגד זונרים בכללי. צריך פשוט להיכנס בצורה חכמה. לא בער, פשוט ראש דאון בלי מוח. כן. שים לב ששמק שם את הסיפור על עצמו. כן, ועכשיו זה אצל טיפות. נייס. אחלה די-איי עם קצת טיפות. וואו. שמק משחק נהדר. כן. שמק משחק נהדר. הוא שולט בזירה כמו זונר. כמו טראפר יותר, הייתי אומר. אבל גם שילוב עם זונינג. הוא פחות משחק זון, הוא פשוט עושה את מה שבתכלס... דמות שהיא יכולה לעשות דברים זונרים עושה ואפסטון שורג אבל אפסטון שורג אבל טיפות יש עליו 10% וואו נהדר משמקס הפרשר לטיפות אין שילד כמעט אין לו שילד כל דבר עושה לו שילד פוק קיטה בינתיים כל האפסטון כל האפסטון מה קורה כאן? כל האפסטון פשוט שמים חומה ענקית טיפות כזה וואו! ושמקס לוקח את המשחק הראשון 1-0 זה שמקס
מעניין, מעניין. כן, האמת זה ממש מעניין. בינתיים שמקס כאילו הוא משחק בצורה באמת מופלאה. שמקס? שחקן נהדר. כיף לצפות בו. חד משמעית, חד משמעית. הוא לוקח את כל הדברים שהוא יודע על סנייק ופשוט מביא אותם לרמה הבאה. כן, לרמה הבאה. עד כמה שהוא יכול, אם נסתם. שמע, אני יודע שהוא טוב יחסית מול דמויות שלא יכולות להיכנס. כן. אני יודע שנגיד פקמן, אני משחק מולו עם פקמן, אני לא חייב להיכנס. כן, כן, אתה יכול לעשות את... יש לי מספיק זונינג טולס. כן. אבל לשוטוז, לפחות לטרי, גם לקזיה זה קשה. קשה להם מול סנייק וקשה להם מול זונרים בכללי. כן. ובנוסף עם הנייד וואן הזה שהורס להם הרבה קומבואים. ספציפית נגד סנייק זה ממש מקשה עליהם. כן, חד משמעית. יותר מסתם זונר רגיל, כמו פאקמן שיש לו, כמו שאמרת מספיק זונר. בכל מקרה, כל האפסמטי, כל האפסמשים, גרנאידס, מה שזה לא יהיה, שמים את טיפות על... כן, וואו, כמעט פוגע את הספייק. טיפות מצליח להשוות את זה, והאמת, בול אותם האחוזים, גם הזה. כן, בדיוק אותו אחוז. בדיוק. עד שהוא משתמש בספור. כן. זהו, וואו, אפסמט נהדר. הוא יודע תמיד איפה הספור, והיריב צריך להתרגל לזה, צריך גם להבין. לא נראה לי שטיפות כרגע כזה בטוח לגבי איפה הסיפור נמצאים. עד ששמקס מפוצץ את עצמו. ואז הוא מבין איפה זה. וכן. אחלה של... זה... דאונבי פגע בגרנית ו... כן. בעצם שמקס יחל לזוז הצידה עם אייר דודג'. נכון. כן. וטרי הוא לא דמות שמפחדת מטריידים, בעצם העובדה שיש לו את הגו הזה. יש לו את הגו, הוא גם לא כזה כבד, אבל מספיק כבד בשביל להיות מסוגל. אבל מה יותר טוב? מה יותר טוב, ברגי? אפטילט או גו? הנה סקל נכנס. וטיפות משווה. וטיפות משווה, כן, סליחה שלא היית פה, אבל שמקס יש, טיפות יש 10%. שמקס עם כל הבי רוורסים, מבלבל טיפות, עומד מעליו, אומר לו, אתה לא נוגע בי. פשוט עומד מעליו, שם גג, שם קורת גג של מלאה פיצוצים. כן. כל שנייה, בום, בום, בום. שחק את זה מאוד סליפרי. בקר, לא פוגע. והריוורס הזה לא עשה טוב. כן, אבל אפסמש עדיין עשה טרייד. כן. וואו. פשוט עושה את כל... וואו! אחלה טרייד, אבל עכשיו לטיפות יש את הגו, בוא נראה מה הוא עושה. ושמקס שולט בזירה, אבל זה לא מספיק. אפטיל? כן. זה בעצם מינוס 50 על מגן הסייד בי הזה. הבאסטור, לא באסטור, איך לא קוראים לזה? כן. בסדר, טרי זה גם רנדום בולשיט גו. כן. עוד פעם הגרנייד הורס לו. הוא כמעט רוצה לעשות את האפ בי. כמעט רוצה לעשות, אבל לא הצליח בגלל הגרנייד. כן. באמת. ספציפית גם שמקס הוא ממש מתמודד טוב עם טיפות. כל מה שטיפות היה רגיל אליו, שאנשים באים אליו, שמקס אומר לו, לא, אני לא אבוא עליך. הוא לוקח זיקה ומנפץ את הבועה הזאת. מנפץ את הגיימפלן שלו. עדיין לומד די טוב של שמקס. ושמקס סטוק אחד מלהיות 2-0 על טיפות. זה עדיין ביתרון של שמקס, אבל הוא צריך לסיים את הסטוק הזה. עכשיו הוא הולך לסיים את זה, כי במשחק הקודם הוא צריך לסיים את זה פשוט... כל מה שיש לסנייק ועכשיו... כן. טיפה מתקשה, טיפה מצליח טיפה להשוות. כן, זה בעצם די איבן. כן, הוא אפילו מעלה את האחוזים. ועכשיו זה נראה שהסיכון לטיפות... אני מאמין, אין לנו בשמקס. הם יכולים לנצח עדיין. כן. זה עניין של סטוק אחד. אבל עוד שנייה יש לו גו, אבל אני ניקיטה. שמקס כאילו חייב... כן, עכשיו יש לו גו, זה מאוד קשה. וואו. ניקיטה לא פגע. וואו. אחלה. יכול להיות היה לו גם אפטיט, כן. אבל לא בטוח. לא נראה לי, האמת שלא נראה לי. כן, כי זה די קשה. בקר, כן. לא פגע? נראה לי אפי, זה עושה טרייד עם הניקיטה, זה די מעצבן. אוקיי, ושמקס ניקיטה, ניקיטה. ניקיטה, אפ סמש. אפ סמש. אוו מיי גאד. וואו. וואו, אוקיי, זה היה ממש, זה היה ממש פאקינג קרוב. זה היה ממש קרוב. כאילו, טיפות כבר עמד למות, אבל שמקס פשוט דיפץ, כאילו קיפץ לזה השני. וואו, כן. כן, סנייק זה קי אחד גדול. וואו, אני לא מאמין שטיפות איכשהו הצליח לקחת את זה עם הקלאץ'.
זה לא יאומן. כן, מאוד יפה, מאוד יפה. בכלי, זה האמת משחק ממש קרוב, שניהם כאילו שחקנים טובים. די קרובים לרמה אחד של השני. פוט לפי שזה מראה לנו. כן, הם די קרובים לרמה, אבל בינתיים לטיפול יש יותר תוצרת. כן. די, טיפות ממשיך להשתמש בניו של בי, שאני לא רואה כל כך סיבה לזה. פוט אני אישית חושב, או, אחלה קומבו, לא יודע אם זה טור. דאונר לג'אב. אני חושב שאולי באחוזים נמוכים. כן, יש מצב. שניים מתפוצצים, כי... כן, וטיפות עם סייד בי. זה די קשה לעשות ג'אגל סנייק, אבל טיפות די מצליח את זה. הוא מצליח והורג אותו במשהו כמו מה ש... 90% כזה? כן. עם אפר? נראה שטיפות די לומד את המאצ'אפ. כן. אפטילט? כאילו, בכללי, מה שטוב ולטיפות פועל יכול להיות, איך שהוא מראה את זה, שהוא יכול ללמוד את המאצ'אפ מאוד מהר תוך כדי משחק. נכון, זה מה שגם עושה שחקן... שחקן גדול. הוא מצליח להסתגל לתוך הדברים שיש תוך כדי משחק, אבל הוא עדיין מת על ידי אפטילט. כן, שוב פעם האפטילט הזה. כן. נהר, אפטילט. כן, זה נראה את רוב האחוזים האלה. כן. שוב פעם מתפוצצים כי... כן. הוא מנסה ללכת על פולו-אפ שמקס, אבל יותר ישר ידעירים. וואו, הוא צריך לתפוס אותו עם האפסמש. איזה אפסמש. כן, וגם באחוזים נורא מוקדמים, הוא צריך ממש להשלים את האחוזים ו... כן. פשוט ליצור את הקירות והחומות וכל מה שהוא עשה מקודם. למרות שטיפו טיפה מצליח לפרוץ דרך חומות. הוא מאוד מצליח בינתיים. וזה האמת גם טיפה משפיע על שמקס, הוא טיפה נפגע מכל המנטליטי שלו. הסיטואציה מלחיצה להילחם מול טיפות שיש לו גו. אחלה, רול. צריך לחפש את הקיל. או שהוא יקבל את זה. אבל עדיין לומד, סיכויים, כאילו כרגע לפי איך שזה נראה, סיכויים נמוכים. כן, נקיטה מעניינת. אולי שמקס נכנס לאיזה גוד מוד או משהו. תמיד יכול, תמיד יכול, אתגר אחד. כן, תמיד. לא, זהו. 2-1 לטיפות. שהצליח ממש כבר ללמוד למצ'אפ תוך כדי המשחק, שזה באמת משהו יפה מאוד. טיפות מראה לנו למה הוא היה מקום שני בפי-אר. כן. לא, הוא מקום שני, לא. כן, יורי ראשון. נכון. הלו, הוא מקום שלישי. כן, שלישי, לא זה. שלישי. אם מדברים על דברים יפים, יש לנו פה את אריאל. כן. גם אתה מאוד נהיה היום. נה, אחי. טוב, יאללה, המשחק השלישי, הערבי, שיש מצב שיהיה האחרון. טוב, נראה. צריך, שמקס צריך להתעורר עכשיו. נוכל למפה מאוד קטנה. כן, לא, לא, ממש לא טוב לשמקס. אולי, לא טוב. אולי הוא דווקא רוצה לומר... דווקא בגלל שזה קטן, כל הטראפס שלי תופסים הרבה מקום, כמו הסיפור. ואין לך לאן לברוח מהסיפור. כן, יש מצב שהוא רוצה להעביר את, להעביר את המסר הזה. כן. אם אנחנו מתים, אז אנחנו ביחד. מתפוצץ, ברור שהוא יתפוצץ את עצמו. ברור שהוא יתפוצץ את עצמו. ברור. זה קלאסי. כן, אתה פותש לך שבגור. או, אפסיט, לא פוגע. זה עשה דאבל היט והגרנץ'ה. וואו, אני לא מאמין, הוא פוצץ לו את האפי. כן, פוצץ לו את הרחפן הזה, וואו. אפסמש, ניקיטה. איי, אפטיל. תתחנק והג'אב. וזה איבן גיים, שמקס עדיין יכול לנצח? הוא עדיין יכול לנצח, אבל הדיאי של טיפו, כאילו, לא נראה לי זה הורג. כמעט הלך על הקבב. הקבב. אוקיי. רואים את הסמשוויל. פעולה כאן. כן, חייב לומר ששמקס מתחיל טיפה להתעורר. למרות שכן, שטיפות מוצא לפעמים פרצה. כן, הוא מוצא פרצה בגדר. או! או מיי גאד! זה הדבר הכי... וואו! זה היה כזה התקף לב! זה היה כזה התקף לב! אני לא מאמין שזה לא פגע בו. כן. ושמקס חזר. אפסמש? עושה רול מאחורי זה. ומה שזה לא יהיה עם הסייד בי. כן. צריך להרוג. שוב פעם, שני הדמויות זה פשוט רנדום בושט גו, פשוט זה. כן. זה די... ואני כן תופס אותו בסוף של דבר. זה כאילו...
ממש איבן גיים. ממש איבן גיים. אבל השאלה היא מי בסוף ינצח, מי בסוף ינצח. כי עד כמה שהמשחק יכול לחיות מאוד איבן, אוף, 55%. כן. זה לעשות קומבו קטן ששם את... עכשיו טיפות על 74%. זה מלחיץ. 74. Don't fuck it up, man. בוא לא נדבר, אסור לעשות את הקומטייט קרס. אסור. הפרטי כמעט תפסתו. כן, אפסמש. אפסמש עדיין לא הורג. נגידה, עוד אחת. טיפות עכשיו יש גור. עוד אחת. עוד נגידה הורג. עוד נגידה. עוד נגידה, עוד נגידה. עוד נקיטה? ו... וחמש נקיטות for the win, guys. נקיטה לנקיטה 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 לנקיטה. True combo, חברים! True frame trap, guys. True frame trap. וואו, זה המשחק הזה, התקף לב. איך אני אוהב את הסט הזה, סט נדר. אני ממש אוהב את הסט הזה. זה גם משחקים ממש מהירים, המשחקים עצמם. כן, זה פשוט הענוג לצפות בשניים האלה משחקים. כן, עד כמה שאתה מצפה שאתה... שכאילו, יש פה זוהר. הוא לא עושה כזה הרבה זון, רק במשחק הראשון והשני הוא עושה עד הרבה. זה יותר חתול ואכבר. כן, כן. אבל אכבר שיש לו אפטילט, וששוקל 180 קילו. זה אכבר די מפחיד, זה אכבר מוטנט. כן. יאללה, עכשיו המשחק האחרון, משחק שיקבע. בוא נראה, הם הולכים ל-PS2? כן, וצריך לומר... PS2? זה מפה יותר טובה לטרי, לא? צריך לומר ש-PS2 זה מפה די ניטרלית עם יתרון לסנייק, לדעתי. סנייק? כן. דווקא סנייק, מעניין. אבל שוב, זה תלוי גם בפלייסטייל של השחקנים. כן. נראה ששמקס יותר הולך על לג' טראפינג וזה. אחלה דאונר. זה טיפות על 21%. גרנייד, פשוט זורק לו בחזרת הגרנייד. כן. פרי, לא צריך לחזור את זה כלום. פרי בקר, אוקיי. בקר שלא פגע. טראפ מעניין. פאור דנק. שניים על אותם אחוזים. אפסמש עדיין לא הורג. אפסמש. אוקיי. ניקיטה. ניקיטה הורגת. ניקיטה הורג, וואו. כאילו... שמקס ביתרון, אם שמקס מנצח את הסט הזה, זה הנקודה הכי גבוהה שלו בקריירה. כן, והוא רגע פותח את עצמו. ואפר! איי. שמקס, שני סטוקים מלהגיע לפרצת דרך חדשה. כן, זה כאילו פשוט לשבור את הגבולות שלו. כן, זה יפה לראות את זה. וגם עדיין, גם אם הוא לא עושה את זה, זה עדיין הנקודה הכי גבוהה שהוא הגיע אליה. כן, זה כאילו, הוא הגיע ל-2-2. פאורדנק? זה מצוין לפי דעתי. כן. אחלה ג'אב. אפ סמש, לא פגע? אבל ששמקס די טוב עכשיו בספייסינג, כאילו... סבבה זה. כן. הבעיה זה האריאל של טרי מהירים. כן, האריאל של טרי מאוד מהירים. אתה לא רוצה תמיד לאתגר אותם. כן, וגם מהירים גם מתחברים לכל מיני ספיישלס. חוזר, חוזר. זה תחזור. אקס מש, לא תפס? ג'אב ג'אב, סייד בי. גרנד, רק מאוד קרוב. זה עדיין, הוא עדיין יכול לחזור את הסטוק הזה. כן. עם שתי ריץ, וניקיטה. אבל, ג'אב, ג'אב, גרב. ג'אב, לא... הגרב של טרי, לא הורגים עד איזה מיליון אחוז. אף שמש לא פגע בשילד. הגרב של שוטו. הוא פוצץ עצמו. שמקס חייב להיזהר. וואו, איזה גרנייד הוסיף פור מה שזה לא היה מצוין. פריים 1-8 for the win, guys. אחד משמעית. עכשיו לטיפות יש את הגרנייד. טיפות המחבל. איזה לחץ זה. אוקיי, רק צריך לעשות טרייד עם הדמג' ושהוא יגיע לפחות ל-80%. איי, האפבי תפס. דאון ווי. כן. אוקיי, סטוק וחצי, זה כל מה שאתה צריך, שמקס. בשביל דיפות הוא צריך רק סטוק. דאון טילט. יאללה, אפסט. מאמינים בך, שמקס. נייד. פיירוורד אריאל. בקטרו. ניקיטה. פגע בסטייג'. אפסמש. ניקיטה. עדיין הורג, ניקיטה. ניקיטה. יש! וואו!
Let's go Nikita for the win, guys. Nikita for the fucking win. נפוצץ את עצמו בטעות. אוקיי, סליחה. He's a snake. ברור, עוד פעם נפוצץ את עצמו. כי הוא חייב. אוקיי, גרנד, גרנד, ניקיטה, לא פוגע. ניקיטה. עוד ניקיטה, לא פוגע. גרנד, ניקיטה. גרנד. אפטיל. אוף. אוי, לא. הוא די בקיל פרסנט. כן, הוא די ב... אוקיי, אוקיי. נייס. לא פוגע. לא טוב, לא טוב, לא טוב. אוקיי, אוקיי, זה פאניש אבל... אוקיי. אוקיי, הניקיטה כן פגע? לא יאומן, הם שיחקו כל כך טוב. אם הדאמון בטיפות ניצח. וואו. איזה סט יפה. סט מהמם.